שלום רב, זה באמת מאוד נעים לראות את כולכם פה בפרויקט המרגש הזה שנפגשתי בו לראשונה לפני 4 שנים במרכז קהילתי מרוחק באחד מפרברי ברלין. בקהל ישבו אמהות שדיברו עם ילדיהן בלי שפות, רוסית, טורקית, פולנית, ערבית וכמו שאנחנו יודעים גם עברית. הרביעה שאברי לויטן ניגן בה החלה לנגן, הקהל נדם ושפת המוזיקה דיברה. כולם הקשיבו רק לה. זה היה מהפנט לראות את ההבדל בין הקהל הזה שצעק בבליל שפות לבין השקט המופתי וההנאה שזה יצר. כמובן שמיד החזון של אברי כבש אותי, ואני חושבת שאין הרבה מה להגיד אחרי מה שאמרה אורית, אבל כשצלצלתי אתמול ודיברתי עם רחל גוטסמן ואמרתי, טוב, רחל, אולי אני אצטט אותך, מה את חושבת, למה את תומכת במוזיקה? והיא אמרה שני דברים. התוכנית מחזקת מצוינות ומעשירה אוכלוסיות חלשות, ושני הדברים חשובים לי. ואני חושבת שאחרי זה באמת אין הרבה מה להוסיף, חוץ משהיום כעבור, אני מבינה שזה כבר כמעט 6 שנים, אני חשבתי 5 שנים, בהובלתה של אורית נאור, התוכנית הישראלית, אני חושבת שהיא המוצלחת מבין התוכניות, מספר הקונצרטים שמתקיימים בארץ בשנה הם במאות, אני מקווה שתמשיכו לתמוך בתוכנית כדי שהיא תוכל להתרחב, להתבסס ולהשפיע מטובה. תודה רבה.